Non, c'è la city. Mi code. כן, יש הבנתי מה זה, מה עשיתי מקודם. זה היה פה ופה, עליתי למעלה. ואז עשית פורטל. עשיתי פורטל פה, אחרי זה, אבל למה זה לא מצליח עכשיו? כי אתה צריך... לא. אני הבנתי מה צריך לעשות. אני פשוט מדבר בין כפתורים כל הזמן, זה ככה וזה ככה, אוקיי, אז הימיני צריך ל... אוקיי. אוקיי, זה זה. הנה! הבנתי, ואתה צריך לעשות את הפורטל אליי. שאני אגיע לשם, אוקיי, הבנתי. נייס, עכשיו הבנתי מה צריך לעשות. יפה. אוקיי, אז עוד פעם, זה ככה, וזה ככה. שאני צריך לזכור שהכתום זה בעצם הזה. אוקיי. אז ברגע כזה אתה צריך ישר להעביר את הפורטל אליי, כאילו לכיוון של הדלת. אוקיי. אז בוא ננסה עוד פעם. כתום, נכון זה היה? כן. כתום, יופי. יופי, בדיוק, והנה. איזה יופי. גאונים. יופי, ועכשיו אני בא לפה, נותן לך את הקובייה שאתה יכול... ואז אני צריך לעשות לעזור לך. כן. אוקיי, אז איפה הקובייה? אני אשים אותה איפה שזה עוצר. בכפתור הזה. כן, בדיוק. ואני אעשה את אותו דבר. רק שאתה פעם צריך להיות אחראי על מה שאני אעשה. כן, עם הפורטל הזה, הכחול. אז תזכור שאיזה כפתור אתה עושה שזה הפורטל של הכחול. זהו, שאני לא טוב בצבעים. אז אני עולה ככה. עכשיו סגול. לא, כחול. הבנתי. אני אעשה ככה. ואז פה. אם זה סגול פה, ואני צריך כחול, נכון? כן. תפעיל את הפורטה. שיט, שנייה, הבנתי מה צריך לעשות. אני רוצה להשאיר את הפורטל שלי לפה. אתה תדאג רק לזה, שלך. הבעיה שהוא מתבטל. כן, לא, כאילו שאני... זהו, זה אני צריך להיות אחראי לזה. הבנת? כן. אוקיי, עכשיו הבנתי. אם זה סגול, אז אני צריך כחול. אוקיי. תעשה את הפורטל, יפה. זהו. יש. כל הכבוד. סוף סוף. לכבוד זה, נעשה לך את זה. נעשה דיסקו. אוקיי, זה היה החלק השני. נשמח לראותכם בפרק הבא. כן.